תודה רבה גברתי יושבת הראש על הדיון. היא פשוט משנה את זה תוך כדי הגעה של חברי הכנסת. תודה רבה, אני מודה לך על ההזדמנות לדבר כאן, אני יודע שהתפרצתי, אבל מאחר ואנחנו באמת ביום לאנשים צריכים מיוחדים, אז היה לי חשוב להגיע לפה, כי זה באמת דיון חשוב ואני מודה לך מאוד. לצפריר ולי אין ילדים עדיין, אנחנו מאוד רוצים, אבל זה מאוד יקר, הליך הפונדקאות, הוא עולה מאות אלפי שקלים, ואני לא מוכן לקחת כסף מההורים שלי כדי שיממנו את הנכדים שלהם, ולכן אנחנו רוצים, נכנסים, בודקים את התהליך. אגב, המספר שדיברת עליו של 2,500 נראה לי שהוא הרבה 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 יותר גדול. בסדר, פדים, תשימו לב פה, משהו לא מסתדר, תעשו שיעורי בית. הרבה הרבה יותר גדול. לא צריך להגיב. אבל אני לא יודע מה יהיה על הילדים שלי, כי הם ככל הנראה לא יוולדו לאם יהודייה, אבל הם יהיו יהודים כמוני. אני לא איש דתי, אבל אני יהודי בכל רמ"ח איבריי. אני חלק מהעם היהודי, התנדבתי לצה"ל, עשיתי כל מה שמדינת היהודים, מדינת ישראל... שירתת כמה וכמה וכמה שנים. התנדבתי לצה"ל בגאווה גדולה, שירתי 6 שנים, בתוך גבולות המדינה, מחוץ לגבולות המדינה. אני ממשיך לעשות, להתנדב לשירות מילואים, אני משלם מיסים, עשיתי כל מה שהמדינה ביקשה ממני, ואז עוד קצת. ומה לעשות, אתה... ואני יהודי. וילדיי, ויתרתי על אזרחות זרה בשביל להיבחר לכנסת, ילדיי מתוך בחירה יגדלו כאן בבית שלי בארץ ישראל, זה חשוב לי מאוד שהם יחגגו את חגי ישראל, ידברו עברית, יכירו את המורשת שלהם, את המורשת של העם המפואר שלנו, אבל כרגע סביר להניח שלפי הרשומות הם פשוט לא יהיו יהודים, ולפי דרכי הגיור הנוכחיים, לא התאפשר לי ולבן זוגי לגייר את הילדים גם בגיור אורתודוקסי, שהוא היחיד שמוכר במדינת ישראל. לא, לא שמוכר, זאת אומרת, הוא מוכר לנושא נושאים ואזרחים. כן, לטובת הרישום. לא לרישום, לטובת הנישואים. לטובת נישואים ולטובת... אגב, מה עם הקבורה? בקבורה, סליחה, שאלה, בקבורה, הגיור קונסרבטיבי תופס או שלא? לא. תופס? כן. אוקיי, אז שם אפשר למות כיהודי, בסדר, הבנתי. לא, אתה מבין את הפרדוקסים פה? הפסיקו לקבור מחוץ לגדר. כן, סליחה. אז אני אומר, ילדיי יהיו יהודים בדיוק כמו שאני יהודי. ובהקשר הזה חשוב לי לומר, היהדות לא שייכת לאף אחד, אין לאף אחד מונופול על היהדות. מדינת ישראל הוקמה כדי שכל יהודי וכל יהודייה יוכלו לממש את צו יהדותם, או צו...